שלום לכם, אני מאוד מאוד מתרגשת שאתם פה, ואני שמחה שאולי יש חדשות טובות, בואו נראה. ויש לנו כל הזמן גם אנשים חדשים שמצטרפים אלינו, אז מילה אחת עליי, אני ענת חלפון, מאסטר באסטרולוגיה סינית ופeng שוי, ואתם פה בשביל... בבקשה, בצ'אט, אני רוצה לדעת למה אתם פה. תכתבו לי. תכתבו לי בבקשה. הנה, דקלה אומרת בשביל לשמוע על האנרגיות. נכון, נכון. ואלונה, למה את פה? כי את אוהבת את זה כבר המון המון זמן. איזה כיף, איזה כיף. ועוד מישהו? אני מסתכלת פה בצ'אט, אתם יכולים לכתוב לי? כן. וחווה אומרת בשביל לדעת מה צריכים לעשות בבית. יפה. היא בבית ורוצה לדעת איך לסדר. יפה מאוד, חיה. אוקיי, אז כולם פה, מטרה אחת, בשביל לשנות את הבית, את האנרגיות. איזה יופי, שושי. אני שמחה מאוד שיש פה אנשים שהם קבוע, כבר 4.5 שנים אנחנו פה, וזה לא פשוט. אוקיי, אז בואו נראה איך זה יופי. אז מה אתם מקבלים היום? איזה יופי, אלונה. אני מסתכלת בצ'אט ואני מתרגשת מה אני רואה פה, שאתם באים כי אתם אוהבים ומחמם את הלב. אוקיי, אז מה אתם מקבלים פה? כלים להתמודד עם השינויים, אוקיי? כל הזמן יש שינויים. אנחנו בדיוק כרגע דיברנו, הילדים שלנו לצערנו חייבים לאסוף חלק את הארץ לפחות לזמן קצר בשביל, כי לא יודעים מה קורה פה. ואתם פה גם כן בשביל להיות בשקט נפשי, כי אם אתם יודעים שיש אנרגיות טובות, אתם יכולים לישון בשקט. ואם האנרגיות לא כל כך לטובתכם, יש מה לעשות, אוקיי? אתם מקבלים פה כלים. ואתם לומדים איך להשתמש באנרגיות של ינואר לטובתכם, ואיזה מקומות בבית הכי טובים, וזרימת האנרגיות, ובסוף נעשה גם כן מיקוד חודשי, כמו רגיל. הופ, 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 רגע, אני צריכה לכיוון השני. היום המצגת קצת שונה. אמ, תכף דיברנו על זה, לא יכולתי לחבר כמו רגיל, לא יודעת למה. אוקיי, אז למה אני מספרת לכם? כי אנחנו רוצים ליצור יותר איזון והרמוניה בבית. אוקיי? לעשות שלום בתוך הבית שלכם. אם יש אנרגיות טובות, כל אחד מרגיש טוב. הנה, מירה, בדיוק. אנחנו רוצים לחיות באנרגיות טובות ולהפעיל את האנרגיות הטובות האלה, וזה מתאפק. זה מתאפק, אוקיי? אם אני מרגישה טוב, אני מסדר את הבית שאנרגיות לכל המשפחה מרגישים טוב, ככה זה הלאה והלאה. ואנחנו כוח חזק. אוקיי, אז בואו נתחיל ישר. האנרגיות כל הזמן מתחלפות, כי יש לנו קומבינציה של אנרגיות מהשמיים ומהארץ. אוקיי? ויש לנו כל הזמן אחת מפה, אחת מפה. האנרגיות מהשמיים זה המעגל של החמשת האלמנטים. יש לי פה אנשים של רפואה סינית. יש לי את הילה, יופי, יופי, אז יש לי מומחית פה. אוקיי, גם רפואה סינית מבוססת על החמשת האלמנטים. המעגל מתחיל במים, מים לעץ, אוקיי? העץ
נשרפת ל... בתוך האש. האש נשרפת לאפר, והאפר זה אדמה, ובתוך האדמה מיוצרת המתכת, ומתחת המתכת יש לנו את זרימות המים. זה המעגל. וזה כל הזמן בקומבינה עם האנרגיות של הארץ, וזה הזודיאק של ה-12 החיות. והחיות האלה בעצם הם רק סמלים בשביל האנרגיות של השמיים. Okay? תכף נראה את זה. וכל שנה וכל חודש, גם כל יום, יש לנו קומבינציה של אנרגיות מהשמיים ומהארץ. ולפי זה דברים קורים בעולם. יופי. רגע, אני פה כל הזמן מגלגלת לצד שני. האנרגיות בחודש ינואר זה חודש של שור. אוקיי, הנה תסתכלו על השור החמוד שלי. מה בא לכם לראש שאתם חושבים על שור? אני מסתכלת בצ'אט, תכתבו לי מה נכנס לכם לראש. עקשנות, חריצות. יפה מאוד. כן, השור עובד בשדה, לפחות עבד לפני שהיו מכשירים, כן? חרוץ, כוח, כן, חזק, עקשן, יפה מאוד, אני קוראת בצ'אט. יפה, יש עוד? תחשבו אם השור היה בטבע, איפה הם חיים? איך הם חיים? איך הם חיים? פרות. נכון, הם בעדר, זה משפחתיות, אוקיי? והשור זה סמל של כוח, של משפחה ושל עקשנות, נכון? וארבע רגליים על הקרקע, אוקיי? הם חופשיים, יפה, כל אחד אמור להיות חופשי. אה, אז זה אנרגיות של השור, מאוד ארצי, מאוד פרקטי, אוקיי? ותחשבו על ספרד, לפני שהם עושים את הקרבות עם השברים המסכנים, מה הם צריכים לעשות להם בשביל שהשור מתעצבן ממש, אוקיי? הם צריכים ממש לא רק לנפנף עם דגל אדום, הם צריכים גם עוד לתת לו מכות, זריקות, מה לא. זאת אומרת, הכעס נשאר בפנים עד שהוא יוצא. Okay? אני יכולה לדבר על עצמי, אני נולדתי בשנה של שור, אלונה, את גם יודעת את זה, עד שאנחנו מתפוצצים, זה לוקח זמן. זה נשאר בפנים, אוקיי, אז בואו נראה איך כל הקומבינה הזו החודש, ומה זה אומר. הנה, יש לנו עוד אנשים שנכנסים, איזה כיף. אנחנו עוד, לפי הסינים, עוד בשנת דרקון, okay? עוד לא עברנו. וכל הזמן שאנחנו בסוף של שנה ובהתחלה של שנה, האנרגיות יוצאות ונכנסות, ויש לנו בלגן. אוקיי? תכף נראה איך זה נראה הבלגן שלנו החודש. אז אנחנו עוד בשנת עץ דרקון. עץ פה במעגל, והדרקון הוא שייך לאלמנט אדמה. אוקיי, זה כל השנה. אנחנו עוד לא יצאנו מזה. אוקיי, והנה בינואר הזה, אש שור. אז הנה עוד אש אחד, והשור גם שייך לאדמה. תסתכלו פה. ועכשיו אתם כבר מומחים פה. אז תסתכלו, יש לנו עץ. העץ מסין את האש, האש מסין את האדמה, ופה זה עוצר. מה אומר לכם המעגל הזה? מה אתם חושבים?
לא מאוזן. נכון. יש הרבה רגש והרבה בעיות. מחוק. או עצבה. יפה, יפה, יפה. כל הכבוד. אוקיי, בוא נסתכל על העץ. איזה אלמנט עץ רוצה להתפתח, נכון? שובר בטון. הנחישות של עץ, אין על זה, אין על זה. עץ מתפתח לכל הכיוונים, אין עץ התחדשות, זה גם אגרסיביות. ופה מתחיל המעגל שלנו עם האגרסיביות הזו, אוקיי? עכשיו תראו אם העץ שלנו שמח. העץ שלי שמח? איזה אלמנט העץ צריך? מים. חסר לו. יפה. מה קורה עם עץ שאין לו מים? מת. מתייבש. יפה מאוד. אז יש לי פה עץ יבש. עץ יבש זה עץ כועס. נכון, הוא לא שמח, הוא כועס. מהמם. עץ יבש זה נשרף בתוך האש כמו כלום. יותר אוקיי? מהר. זאת אומרת, האש שלנו מקבל תאוצה. לא, תאוצה. כן, תאוצה. אוקיי? אז האש זה אש בעולם שלנו, זה רגשות, התרגשות. אה, זה עליות ירידות. האש אף פעם לא למעלה, אוקיי? זה לא נשאר בשמחה, שמחה, שמחה. לא. זה התרגשות והתאכזבות, ויש... מחלות, עצבים ולב. בדיוק, בדיוק. זה יכול להיות תקווה, זה יכול להיות אכזבה, זה ממש... ועם העץ היבש שלנו, האש שלנו גבוה, מאוד גבוה. עכשיו, את האש הזה נשרפת לאפר, אדמה, אדמה. ופה זה נעצר. מה זה אומר? מה זה אומר? מה קורה למתכת? יפה. מה המתכת בחיים שלנו? כסף. גם כן, נכון. חוזק. יפה מאוד. חוזק. ביטחון, צבא, לא? סליחה? צבא, ביטחון. צבא, הביטחון בעצם זה אדמה. אדמה זה היציבות שלנו, אבל זה למתכת תקוע. גם אין לעץ אין פירות במקרה הזה. יפה. הוא מגיע לאדמה וזהו, בתור ה- אבק, והוא האדמה לא נותן הזאת, פירות. יפה, האדמה הזאת היא אדמה יבשה, אדמה תקועה. אוקיי? זאת כן, אומרת, יש רצון ליציבות, אבל היא תקועה, היא לא ממשיכה הלאה, היא לא מביאה... והלחץ זה, כמו שאמרתם, על כסף, נכון, נכון. הם, הם רוצים להביא לנו את הכסף הדיגיטלי, שאפשר להשתלט על כל פיפס, זה ברור. הלחץ על הצבא, לחץ על הממשלה, אוקיי? ומה עם המים הזה? מה מסמל לנו את המים? שפע. לא, לא כל כך, לא במקרה הזה, נגיד ככה, שפע, המים, חיים. אז חיים. את החיים, וסבלנות, המים זה, תסתכלו על האוקיינוס, מבחוץ הוא שקט, כל הכוח זה בפנים, זה הפנימיות שלנו, אוקיי? זאת אומרת, נגמר הסבלנות, נגמר הכוח. לכן הילדים שלנו מחפשים מקום בחו"ל, כי נגמר להם את הכוח הפנימי הזה. כי הממשלה מתחת לחץ ולא לא הולך לשום מקום, והאדמה הזאת היא תקועה לגמרי. אוקיי, אז זה נראה מעניין בינואר הזה. תכף נראה גם כן איך האנרגיות בתוך הבית. זה גם משהו שלא ראיתי הרבה פעמים. נגיד ככה, לתת להם קצת
אוקיי, זה היה מצוין. כל הכבוד לכולם שכבר השתתפו פה. אני מאוד מאוד שמחה ואתם מדהימים. אוקיי, רגע, לא, אני צריכה לצד שני. הנה אנחנו. למי החודש טוב? מי החברים של השור? קודם כל, נחש, הנה. אוי, ותרנגול, אני נחש. יפה. ואת השנים האלה, כי לכל החדשים שיש פה, והם ישמעו את זה אחר כך, השנים אני שכתב... תרנגול. אז יש לי פה רק אנשים שיש להם חודש טוב. השנה מתחיל בהתחלה פברואר. אז אם אני כותבת פה 1941, זה השלישי או רביעי לפברואר 41 עד לפברואר 42, אוקיי? זה כל שנה שאני כותבת פה ככה. אז הנה גם השור, אלונה, יש לנו חודש טוב. טוב, אני מחר נוסעת. יש. אני טוב, נוסעת לתאילנד, גם ובסוף אני החודש נוסעת ללוס לתאילנד. אנג'לס. איזה כיף, איזה כיף יש שם לנו. עד שנה הבאה, לפי הפאנצ'ווי. אני 40, זה יפה. דרקון. אוקיי, הדרקון, תכף נראה מה קורה איתו. אני קודם כל, 1940, דרקון. הנה, לכל התרנגולים, נחשים, שברים ועכברושים, וואי. מה עלינו לעשות? חודש טוב ליוזמות, כן. רוצים לבקר את הילדים? תיסעו. לכו עם הרעיונות שלכם. יש לכם איזה רעיון? לכו על זה. זה החודש. לעסקים זה טוב? כן, זה מצוין. סמכו על האינטואיציה, אוקיי? חודש טוב זה פשוט מאוד חודש טוב. אוקיי? זה עוזר בכל מצב. אוקיי, אז עכשיו מי הקצת יותר בעייתי בין החיות? הנה השור שלי. מי מרגיז אותו? מרגיז מישהו אותו. לא. מי זה? מי האצבע מרגיז? זה- הנה, מישהו ממול. נכון, הכבש, העיזה, איזה. העיזה, הכבש, איך שרוצים להגיד את זה, לא משנה. אוקיי, הנה אייל. אוקיי, הנה השנים של הכבש. אוקיי, עוד פעם מפברואר עד לפברואר. אם מישהו נולד בשלישי לפברואר באיזה איפה שנה, הדרקון? תשאלו אותי, כי אני לא יודעת, צריכים לבדוק את זה במיוחד, כי יכול להיות שהוא עוד שייך לשנה הקודם, או כבר לשנה החדש. והדרקון אין לו בעיה החודש. זה טוב. אין בעיה, זה כבר טוב. בסדר? לדרקון אין בעיה, יופי. יופי, זה נהדר. הכי חשוב אוקיי. שאין בעיות. עכשיו לכל הכבשים. גם הבת שלי היא כבש. אז מה הם צריכים לעשות? לנסוע בזהירות, לשמור על הבריאות, לא לקחת את החיים קשה מדי, אוקיי? כי לכבשים יש להם את הנטייה קצת להגזים, ולא לקחת שום סיכון. מאוד מאוד חשוב, אוקיי? אז רק את הכבשים החודש, קצת לואו פרופייל, ואז הכל יהיה בסדר. אוקיי, זהו, למי יש פרח או, האפרסק? או. פרח האפרסק זה הדובדבן שבקצפת. כן, זה הכיף, זה רוצים לפגוש חברים, משפחה, חגיגות, קצת לצאת, קצת לנשום אוויר. חייב להיות לי. גם אני רוצה. לאנשים שהם לבד, זה הזדמנות לפגוש מישהו, אוקיי? אולי אני אפגוש אוקיי, בקופנגן. מי יודע. אז בואו נראה לכולם שהם נולדו בשנה עם 7 בסוף. אני. יופי, יופי. יאה. אבל אני לא ינואר, 57. לא ינואר. מי שנולד בינואר עם 7 פברואר. בסוף לא. פברואר. נהדר, נהדר. יהיה חודש
עם מלא מלא חוויות. יופי. איזה זהו. כיף. זהו רק עם 7 בסוף. אוי, איזה כיף. כן, הנה דניאלה שואלת אם יהיה הקלטה. כן, כי עשיתי share ריקורדינג. בפייסבוק, אז אני מקווה שהכל עובד, ואחר כך אפשר לראות את זה עוד. אוקיי, ברכה מיוחדת. אין לנו כל חודש את הברכה המיוחדת הזאת, אוקיי? אז זה עזרה מלמעלה, מתי שאנחנו צריכים את זה. ומי יש? סבלנות, רגע, סבלנות. רגע. כן, לי יש כל זה- הזמן, יש לי כל הזמן. נכון, כן. את צודקת, גם לי יש יש. אנשים שנולדו עם זה, אבל כולם מקבלים את זה כל כמה חודשים, או כל כמה שנים. כן? אוקיי. כולם שנולדו עם 0 בסוף. אוי, שיט. אני. הנה, יופי, יש לנו פה. הבן הנה, שלי, אני הבן שלי, נולדתי. 40, מצוין, הבן כן. שלי, זה טוב. אוקיי, הבן ולא שלי מספיק בשנת גם מי 80. שנולד עם 4 בסוף. לא, פספסת הבן שלי שנה. 80. אוקיי, וזה לא מספיק, יש לנו עוד. או, החודש, תראו כמה ברכות יש 8. לנו בחודש הזה. בעזרת השם שזה הברכות בשביל החטופות והחטופים. החטופות וחטופים שלנו, כן. אמן. שיבואו הלוואי. כבר, הנה, שיחזרו דניאלה כבר. גם כן יש לה ברכה, איזה כיף, איזה כיף. כי הברכה פשוט מאוד מצילה, מצילה, אוי, ללינור. הלוואי. אוקיי? שיחזרו כבר. כן, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, זהו. יש שאלות עד לפה? אני מסתכלת בצ'אט, אבל דיברתם איתי יפה מאוד כל הדרך, אז אני מקווה שעניתי כבר על הכל, כי יש לי אנחנו שאלה. עכשיו מתחילים עם הפאנג שווי. עכשיו נסדר את הבית. אנט, יש לי שאלה לפני הפנג כן, שווי. אוקיי? בחודש הבא מתחילה שנת נחש, אם אני לא טועה, נכון. ושנת נחש זה טוב או פחות טוב לאנשים שהם נחש? זה מעניין מאוד. זה מעניין מאוד, אוקיי? כי הנחש, בדרך כלל אנחנו אומרים, אנרגיה אמור להיות מאוזנת. מאוזנת זה לא טוב מדי, לא נמוך מדי, אוקיי? ומי שנולד בשנת נחש, בשנה של נחש, זה קצת הרבה. אז נועה, תבואי להרצאה שלי, אני בערב, בסוף אני אגיד לכם מתי זה יהיה, ותקבלי כסף. ברור. טוב, אוקיי. אז פה עכשיו אנחנו מתחילים עם הבית. אמרתי את זה כבר 100,000 פעמים, אבל המון המון אנשים יש להם בעיה עם הכיוונים. אז בשביל זה, עוד פעם, שאני יוצאת מהבית, זה הכיוון שאני הולכת אליה, כיוון שאני מסתכלת, ולכולנו יש לנו סמארטפון היום. בטלפון יש אפליקציה שנקראת קומפס, המצפן. מצפן. והמצפן הזה פותחים, עושים קצת שמיניות באוויר, ופותחים, מסתכלים לכיוון. אם הוא אומר לי מערב, אני הולכת מערבה. אוקיי? אז ככה אנחנו בודקים את הכיוונים. אוקיי, אז יש לנו 8 כיוונים, אוקיי? כי גם כן את האמצע בין מערב וצפון, יש כיוונים. לנו צפון מערב, וככה. ויש לנו כל שנה, יש 8 כיוונים ו9 אנרגיות. אז כל כיוון מקבל אנרגיה, ואנרגיה אחת, נשאר לי אחת נכנסת לאמצע. אוקיי? אז יש לנו אנרגיות שהן טובות, ויש לנו אנרגיות שהן קצת פחות. שמתי אותן באדום. ואנחנו
אפילו שאנחנו כבר בסוף של השנה, אנחנו חייבים לעשות את התיקונים עוד של השנה של הדרקון. למה? תכף נראה למה. כי הוא עוד בועט, ובועט חזק, אוקיי? אז כל אחד שיש לו כניסה לדרום, זה בעיות חוק. תכף נראה מה אנחנו עושים. מי שיש מערב, לא כל כך טוב, צפון מערב בגידה, ואת הדרום מזרח בעיות בריאות. עכשיו, איך זה עובד? בדירה שלנו, אני עומדת באמצע ומסתכלת, אם אני מסתכלת לצפון, הנה, זה אנרגיות טובות. כן? אתם רואים? יש לי פה סלון מצוין. אני מסתכלת צפון מזרח, המיטה באנרגיות טובות, יופי, אין לי בעיה. מסתכלת מזרחה, מצוין. הנה, החדר של הילד הקטן פה מקבל, זה הדרום מזרח, מקבל בעיות בריאות. אוקיי? מי שיושן בחדר כזה, הוא כל השנה היה לו כבר יותר בעיות. לילד קטן בדרך כלל זה לא עושה הרבה, אבל זה מרגיש כי זה הפצ'י כל הזמן, זה שיעול כל הזמן, זה כאילו מאחד לשני. מישהו יש לו בעיית רקע כבר, זה כבר יותר רציני, וצריכים פה לעשות משהו. אוקיי? והתיקון לזה, זה coin strings, זה המחרוסת המטבעות. מטבעות, כן, כן, מטבעות. שמים את זה פה בפינה, ומיוחד אם המיטה שלי הייתה פה בפינה, אז צריכים את זה ממש. נגד הבעיות חוק אנחנו שמים צמח חי במים. בדרום. בדרום. והייתי שמה את זה פה בכניסה. אם אני לא יכולה, כוס עם מלח עושה אותו דבר, אוקיי? זהו, ונגד האנרגיות הכי בעייתיות, אנחנו משתמשים בכוס עם 6 מטבעות של נחושת, ואחד צבע קסם. לא משנה איזה מטבעות אתם לוקחות. מהחופש שעבר צריך להיות 6 נחושת ואחת מכסף. Okay? הסימבולי זה 6 ועוד 1. ומכסים את זה במלח, לא משנה איזה מלח, ושמים קצת מים. ובמקרה הזה זה הכיור פה, זאת אומרת הכיור פה במטבח, הוא יעשה בעיות עוד החודש הזה. והכוס הזה, הקסם, שמים את זה מתחת. לא לסגור. לא לסגור. לא לסגור, חשוב מאוד. בצפון מערב שמים איזשהו צמח חי. זהו. ולמה זה כל כך חשוב שאנחנו עושים את זה עוד החודש? אם עוד לא עשיתם, תראו מה קורה החודש. תסתכלו מה קורה פה. האנרגיות של השנה הם כפולים החודש. כפולים. הדרקון בועט עוד עם כל הכוח שלו. כל האש. אז לכן, לכל החדשים שנכנסו עכשיו, אומרים, אוקיי, עוד חודש, מה יכול להיות? חבר'ה, בבקשה, הנה, בדרום תשימו איזה צמח חי או כוס עם מלח. במערב תראו את הכוס. אם אתם לא זוכרים, זה כתוב לי גם באתר. אוקיי? צפון מערב אני צריכה צמח. תעבירו, וזה לא משנה איזה צמח. אוקיי? כל צמח צריך להיות לא רעיל ובלי קוצים, זה הכל. כל השאר זה בסדר. אוקיי? ובדרום מזרח תשימו את המחרוסת המטבעות. לכן אמרתי, החודש הזה, האנרגיות עוד כאילו כפול ממה שהרגשנו כל השנה. Okay? ותראו גם את האמצע, זה האנרגיה התשיעי שנכנסת לאמצע, היא נותנת לנו את הנושא, ו3 זה
קודם כל מלחמה, ודבר שני זה גם כן גברים צעירים. אוקיי? עוד לא נגמר הסיפור שלנו, עוד לא נגמר. והאנרגיות הלא טובות, הכי לא טובות, הן עוד בעזה, ובחות'ים גם כן. אוקיי? בדרום. והמערב, המערב זה מעבר הים. אוקיי? יש פה עוד כמה שרוצים לעשות כמה שיותר נזק לפני שהולכים. אוקיי, אז איפה... רגע, סליחה, אנט, אבל יש שם גם אדום וגם שחור. מה זה אומר? זה טוב או לא טוב בסוף? איפה ששני עיגולים, גם אדום וגם זה שחור. אנרגיה כפולה. זאת אומרת, אנרגיה גרועה. אנרגיה איך חווייתית. מתייחסים לזה? פשוט מאוד צריכים לשים את התיקון. זהו. לקחת בחשבון כאילו את הלא טובה, את האנרגיה הלא כן, טובה. בדיוק. זה האנרגיה הלא טובה, איפה שיש כיסא כפול. אוקיי? בדרך כלל יש לנו קצת, אז זה מאזן את זה קצת, אבל עכשיו זה כפול. כאילו החודש הזה זה חודש הכרחי. יש לנו גם אנרגיות טובות, תסתכלו, לא הכל, אוקיי? אבל יש בעיות, יש בעיות. אבל יש גם אנרגיה טובה. ואיפה היא נמצאת? הכי הרבה במזרח ובדרום מערב. אוקיי? אז בבית שלכם, זה המקומות שאתם צריכים להפעיל. מה זה להפעיל? לשים שם דברים שזזים, כמו שעון, נר, קריסטל, כל קומקום, כל שטקר, כל טלפון שאני מטעין, מפעיל את האנרגיה, או טובה או לא טובה. תלוי איפה אני שם את זה, אוקיי? זה גם המקום לשים את הכסף, את התכשיטים, את הניירות, מה שחשוב, מה שדברים שאנחנו לא רוצים שישתמשו, אוקיי? זה, ויש עוד, אתם רואים, גם צפון מזרח, גם צפון, גם צפון מערב, בעצם לא רע, אבל אני הסתכלתי כבר על השנה שמתחיל, ולכן לקחתי את הכי הכי פתוח לחודש הזה, מזרח ודרום מזרח. Okay? תפעילו את האנרגיה טובה. איפה יש לי אנרגיה טובה, זה מתפשט. אוקיי? אוקיי? אתם עוד פה? כן. כן, אוקיי. כן. מצוין, כי פתאום נעלם לי פה הצ'אט. אוקיי. אז רגע, אני פותחת עוד פעם. אוקיי, עכשיו אני רואה אתכם שוב. יופי. אוקיי. המיטה. הכיוון של הראש מיטה, איפה אני יושנת, שאני שוכבת, איפה הראש מיטה, הכי טוב, מזרח, צפון, צפון מזרח או דרום מערב. אבל לא כל אחד יכול להזיז כל הזמן את המיטה. לכן הכי חשוב שלא יהיה למערב, לדרום ולדרום מזרח, לחודש הזה. אוקיי? זה הכי חשוב. אוקיי, עכשיו את השולחן העבודה. אנחנו צריכים לעבוד קצת, נכון? וזה מאוד חשוב שיש לי אנרגיות טובות בגף שלי, ושאנחנו מסתכלים לכיוון שטוב לנו, שמתאים לנו, אוקיי? וזה כבר אישי, אבל מאוד מאוד חשוב, אנרגיה טובה בגף. מה זה האנרגיות הטובות שלי? הנה. גף לדרום מערב, זה איפה שאני יושבת כרגע. צפון, צפון מזרח או מזרח. זה הכי טוב לכולם שעובדים, כי כולנו צריכים לעבוד, ככה לשבת בשביל להתפרנס. אוקיי. יופי. הכי חשוב שהגף לא יהיה למערב ולא לדרום. זה הכי חשוב. Okay? מי שיושב שם לא יכול להביא פרנסה טובה. אוקיי, עכשיו עשיתי ייעוץ בדצמבר, שהייתי עוד בפלורידה, ותראו את החמות הזה, הייתי שם ב9
בדצמבר כותב לי, היי אנט, ג'ורג', hope all is well, מקווה שהכל בסדר. Just like to share with you that last night I changed my office setup. אתמול בלילה שיניתי את האופיס, based on your advice, כמו שאמרתי לו. Today I got a bonus and a salary increase. בוחרת, הוא קיבל בונוס ועלייה במשכורת. תראו, וואו, זה פשוט מאוד לתפוס את הכיוון הנכון, זה עושה שינוי. אוקיי, אנחנו מטיילים, איזה צבעים הכי טוב לכל החודש הזה? לבן, אפור, שחור, כחול, כהה. כי זה השני אלמנטים שחזרים לי, מתכת ומים. שחור לא טוב בכלל. טוב, אז תקחי לבן ואפור. בסדר. אוקיי? שחור זה לא צבע. השחור הוא בסדר. שחור זה לא צבע. נכון, השחור בולע את כל הצבעים, אנחנו יודעים את זה. יש, לא להשתמש בו. אוקיי, אבל להשתמש בו. לא בתור בגד. זה צבע אוקיי. מטה. רגע, אני אסגור פה. אוקיי, יש לכם שאלות? אני מסתכלת עוד פעם. השחור, במפה האישית אמרת לי לא ללבוש בכלל שחור, אוקיי, אז אם אבל אמרתי לזרוק צבעים על השחור. אוקיי. והיום אז למשל זה אני כולי שחורה, אבל שמתי מחרוזת צבעונית וגילים צהובים בנעליים מצוין. אדומות. אז אם אני אומרת במפה האישית שצבע אחד לא מתאים אישית, אז בדרך כלל יש עוד משהו אחר, אז לבן אפור. ואם שמים קצת שעל על זה, זה לא סוף העולם, אוקיי? אפשר. אפשר. אוקיי, עוד שאלות? לא? כמה את אוקיי. מעניינת. אוקיי, הנה, הרבה מכם כבר מכירים את הלוח שנה שלי, וכל הסיפוכים שהיו לי היום עם המצגת, שלא הצלחתי לעשות את זה כמו שעשיתי את זה כל הזמן. תראו, יום אדום היום. Okay? ביום אדום האנרגיות מתנגשות, ואז קורים כל מיני דברים, תאונות, זה לא אומר שזה לא טוב לך או לי. אוקיי? זה לא אומר. זה אומר שעולמי יש משהו משתבש. אוקיי, מחר זה יום מצוין. צהוב, אנרגיות טובות. ירוק, מאוד זריזות, יופי. יש לנו גם זגול, זה אומר אנרגיית הרבה מדי אש. הרבה מדי אש זה הרבה מדי התרגשות, הרבה מדי היסטריה, הרבה מדי אנשים בוכים ומתרגשים בהרבה מדי. אוקיי, איך אני יכולה לאזן את האש הגבוה? מים. מים, בשביל זה גם כן, מתי שאנחנו מתרגשים, או מאושר או מעצב, מה אנחנו עושים? אנחנו בוכים. שותים מים. נכון, זה מים. הגוף מאזן את האש הזה עם מים. ואם אני רואה שמחר יש יום סגול, אז אני יודעת, מחר אני צריכה לשתות יותר מים. אני הולכת לים, אני עושה מקלחת ארוכה, דברים כאלה. אוקיי? ויש לי פה שאלה, אם זה... אם ב-20, חום או ירוק, חבר'ה, ב-20, תני לי לראות, ירוק, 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 רק לא חום, אוקיי? כי ביום של חום, פה, יום של חום, זה אומר האדמה מאוד מאוד כבדה, אני צריכה להשתלט על האדמה הזאת, והצבעים יהיו לבן, שחור וכל הירוקים ותכלת. דרך אגב, אני עושה לכולם שמדברים אנגלית, כל יום אני עושה וידאו קטן על הצבעים ועל האנרגיות של היום, באינסטגרם, בפייסבוק ובטיק טוק. אז מי שרוצה להצטרף, בשמחה, כל יום אני עושה איזה משהו קטן. אוקיי, אז
את הקלנדר הזה הוא כלי כל כך ענק, כי הוא יכול לתת לכם את הימים של ברכה, ואת הימים שלא כדאי לכם לעשות דברים הכי חשובים. Okay? לכן עושים פעם בחיים, עושים את המפה, ואז אתם מקבלים את המפתח לברכות שלכם. בעצם רק אני עושה את זה, אני לא מכירה אף אחד שנותן את האינפורמציה הזאת, אבל אני חושבת שזה כל כך חשוב ועוזר, שבשמחה שמתי את זה במבצע, במקום 600 שקל, רק 350. וזה כדאי, עושים את זה פעם בחיים. אוקיי, אז איפה אתם מוצאים אותי? האתר שלי, אני עושה אתר חדש, והבחור שעושה לי, הוא קצת מושך את זה. אז עוד מעט יהיה אתר חדש. בינתיים הישן עוד פה. אוקיי, אתם יכולים לכתוב לי אימייל, הכי טוב זה וואטסאפ, ישראל 5566858990, וכמו שאמרתי בטיק טוק וזה, אתם מוצאים אותי תחת Soul's Mirror, okay? מראת הנשמה, Soul's Mirror. אוקיי, בואו נראה מה עשינו. למדנו על האנרגיות של החודש, ראינו למי האנרגיות הכי טובות, נכון אלונה? נכון. למדנו מה כדאי לעשות אם הם לא כל כך, גילינו למי יש את הפרח האפרסק ולמי יש ברכה, עברנו על האנרגיות בבית ומה ניתן לעשות, וכדאי לעשות את זה אפילו שזה רק עוד חודש. Okay? הבאנו היכן נמצאות האנרגיות הטובות ביותר, אמרנו הכי טוב, מזרח ודרום מערב, איזה צבעים ללבוש, ועוד מעט גם כן נעשה את המדיטציה הקצרה. אוקיי, ב-25 לינואר אני מזמינה אתכם אצלי הביתה, והסלון שלי לא הכי גדול, אבל אנחנו נצפצף ביחד וזה כל הזמן כיף, ותרשמו לכם כבר את התאריך, תקבלו הזמנה מסודרת, ברור, אבל מי שאומר לי כבר עכשיו שאני באה עם עוד חברה וזה, כי אני יכולה להכניס עד 45 אנשים, זהו, אוקיי? ושנת הנחש יהיה מעניין, כי הנחש זה חיה אמביוולנטי, אוקיי? אני רוצה לבוא. הייתי גם שנה שעברה. בכיף, בכיף. אוקיי, אז בשמחה רבה, אני רושמת אותך. אוקיי, כן. אז בואו נעשה את רגע, אני עושה, איפה אתם? אני עושה מיוט שאנחנו יכולים לעשות כמה דקות הנה, כמה דקות להתרכז. כן, אוקיי. הוא לא רוצה לתת לי. אוקיי. אוקיי, אז תזכרו שנייה את העיניים, ומשאלה 1, 2, לעצמכם, למשפחה, לחטופים, לחיילים. יש לנו כל כך הרבה מה לבקש, מה להתפלל עליהם. תודה רבה לכם. היה כיף שבאתם. אני כל פעם מתרגשת מחדש, ושיהיה לנו חודש שקט עם רק בשורות טובות והרבה הרבה ברכות. תודה, נט. אמן. תודה, אמן. תודה. תודה, תודה. רבה. ומירה, אני רואה מדהימה. בקופת גן. אוקיי, מדהימה. תודה, נט. להתראות תודה. לחודש הבא. להתראות. תודה לכם.